אוקיי, זה הולך להיות לא קל, אבל בכל זאת, זה משהו שאתה חייב לעשות. אז בוא נתחיל. אני רוצה שתחשוב על שתי אמונות. שתי אמונות שחיזקת למשך כל כך הרבה שנים. שתי אמונות שגרמו לך להיות חלש. שתי אמונות שגרמו לך להרגיש שאתה לא מספיק טוב, שאתה לא מספיק יפה, שאתה לא מספיק מושך, שלא מגיע לך. ועכשיו, תגרור איתך את האמונות האלו 5 שנים קדימה. 5 פאקינג שנים. תסתכל במראה ותגיד לי מה אתה רואה, איך אתה מרגיש, מה אתה אומר לעצמך, איך הגוף שלך נראה אחרי 5 שנים שחיזקת את האמונות המפגרות האלה. מה אתה אומר לעצמך שאתה יורד? מה אתה אומר לעצמך שאתה יודע שאחרי 5 שנים לא עמדת מאחורי ההבטחה שלך שהפעם תרד במשקל? כן, בדיוק ככה, תרגיש את זה. ועכשיו, בוא נצעד עוד 5 שנים קדימה. כבר עברו 10 שנים. 10 שנים בהם נתת לאמונות האלו לשלוט על החיים שלך. תרגיש רגע מה זה מרגיש לחיות 10 שנים בידיעה שלא התקדמת, בידיעה שחשבת על הגוף שיכולת להשיג. ועכשיו, תסתכל במראה, תסתכל טוב טוב איך אתה נראה. כמה אתה שוקל, כמה אתה שלם עם הגוף שלך, מה פספסת, עוד כמה זמן תמשיך לתרץ לעצמך את אותם התירוצים, עוד כמה זמן תמשיך להגיד אחרי החגים, עוד כמה זמן תגיד לעצמך זה לא הזמן. תסתכל טוב טוב איך אתה נראה 10 שנים קדימה מהיום. ועכשיו, תצעד 20 שנים קדימה. 20 שנים שאתה נותן לפחדים שלך לשלוט עליך, 20 שנים שאתה עדיין לא מוכן לעשות שום פאקינג צעד לעבר הגוף שרצית, 20 שנים שאתה עייף, מתוסכל, חלש. מה אתה אומר לעצמך? מי בכלל בחיים שלך אחרי 20 שנים? האם אתה בקשר או שאתה לבד? עוד כמה זמן אתה מוכן לסבול? עוד כמה זמן אתה תיתן לאמונות השליליות האלו לנהל לך את החיים? תסתכל טוב במראה, תראה איך אתה נראה, כמה עייף אתה, עד כמה המשקל שלך השפיע על החיים שלך, על היחסים שלך עם בת או בן הזוג, עד כמה זה משפיע על המצב הכלכלי שלך, על הקריירה שלך, עד כמה רחוק באמת הגעת אחרי 20 שנים של חיזוק של האמונות השליליות האלה, מה פספסת ולא עשית במהלך 20 השנים האלה בגלל שנתת לאמונות האלו לשלוט על החיים שלך, עד כמה הבגדים צמודים עליך, מה לעזאזל קרה לך בן אדם? תסתכל על עצמך, תרגיש את זה. זה באמת היה שווה את זה? תרגיש את הכאב ותרגיש שהוא אמיתי. תראה את כל המחיר ששילמת, כל הדברים שוויתרת עליהם, כל הדברים שפספסת בחיים. איך אתה מרגיש עכשיו שאתה חי ככה כבר 20 שנים? איך אנשים מסתכלים עליך כשאתה עובר ברחוב ועדיין לא עשית את השינוי? שאתה עדיין פאקינג ממשיך להגיד לעצמך ולאחרים שיום יבוא ותרד במשקל, אבל עברו פאקינג 20 שנים. 20 שנים שהמשכת לתרץ לעצמך את כל הסיבות שבעולם ללמה אתה עדיין שמן ואתה עדיין נראה אותו הדבר. תרגיש איך זה מרגיש, איך זה מרגיש שכולם לוקחים אותך כבר כמובן מאליו, שלא מאמינים לך יותר, שלכל מקום שאתה הולך נועדים בך מבטים. ואני רוצה שתחליט האם אתה מוכן לחיות ככה, האם אתה הולך לתת לזה להיות הגורל שלך? אם זה מספיק כואב, אתה חייב להתחייב לעצמך שלא תקרה ככה יותר לעולם. אם זה עדיין לא כואב מספיק, תמשיך לעבוד על זה עד שזה יהיה וירגיש לך אמיתי לחלוטין. תתחייב שלעולם לא תגיע למצב הזה כל עוד אתה חי. תבין, כל זה יכול להשתנות אם אתה תשנה את האמונות המקבילות האלה, ואם תשנה אותם עכשיו. עכשיו חזור חזרה להווה ותבין ששום דבר מכל זה לא קרה עדיין. יכול להיות שתשים לב שאתה מרגיש פתאום עייף וחלש יותר, אם באמת הרגשת את כל זה. לכן אני רוצה שתקום רגע ותנער טוב טוב את הגוף שלך ותצא מהמצב הזה. בדיוק ככה, תנשום רגע וצא לגמרי מהמצב הזה. עכשיו המוח שלך צריך להיות במצב שהוא חייב שינוי. מה שבקש ממך עכשיו לעשות הוא להיכנס למצב מצוין ומלא אנרגיות ולהחליט איזה שתי אמונות אתה באמת רוצה להאמין.
אני רוצה שבאמת תחשוב על שתי אמונות חדשות שיחזקו אותך, אמונות שאם באמת תרגיש אותם, הם יעצימו את החיים שלך משמעותית, אמונות שהם הפכים לאמונות הקודמות שלך. קח דף ועט ותרשום אותם עכשיו. אל תמשיך רק לשמוע אותי, תיקח דף ועט ותרשום אותם. יופי, מצוין. עכשיו אני אתן לך דוגמה, תהפוך רגע אמונה שלילית כמו אני לא חכם מספיק, אין לי תואר, להתוצאות שלי בשטח מדברות בעד עצמם, או אני חסר ביטחון, אני מלא בביטחון, אני יודע שאני שווה המון, או אני לא ארגיש ויראה טוב עד שיהיו לי קוביות בבטן, אני אוהב את עצמי על מי שאני, אדם מלא אהבה, תשוקה, נתינה, ואני כל כך יפה פנימית וחיצונית בלי שום קשר לאחוזי השומן שיש לי כרגע. עכשיו מה שנעשה יהיה לחזור שוב על תהליך הדיקנס, רק שהפעם אתה תקליט את עצמך מחזק את שתי האמונות שאתה באמת רוצה להרגיש ולהאמין. אז קח נשימה עמוקה, עצום את העיניים ובוא נתחיל. אני רוצה שתדמיין שאתה חי עם האמונות החדשות האלו למשך 5 שנים, וכשאתה מדמיין אני רוצה שבאמת תרגיש את כל הרגש והעוצמה שהאמונות האלו מכתיבות לך. במילים אחרות, איפה אתה 5 שנים מהיום כשאתה מאמין לאמונות החדשות האלו? מה השגת? עד כמה החיים שלך השתפרו? איך אתה נראה חיצונית? האם הגעת למשקל שרצית? האם אתה מרגיש יותר אנרגטי? קח איתך עכשיו את כל ההצלחות של כל הימים במהלך 5 השנים האלו, ובאמת תרגיש את כל הרגש והעוצמה שהאמונות החדשות גרמו לך להרגיש. עד כמה זה חיזק לך את הביטחון? עד כמה זה חיזק לך את האישיות? תסתכל רגע אל המראה ותראה איך אתה נראה עכשיו אחרי 5 שנים של חיזוק האמונות האלו. אתה מרגיש יותר חי? אתה שמח יותר או שאתה עדיין נמצא בבאסה? אתה מרגיש צעיר או מבוגר יותר? אתה מרגיש יותר שמחה ותשוקה לחיים או עדיין לא? מה לגבי היחסים שלך? יש יותר תשוקה ואהבה ביחסים שלך עם בת או בן הזוג? עד כמה אתה משפיע על הסובבים אותך באופן חיובי? מה קרה לך כלכלית בגלל האמונות המחזקות האלה? האם בחרת סוף כל סוף ללכת לדרך עצמאית? או שאולי קיבלת את הקידומים שכל כך רצית במקום עבודה שלך? איך אתה גופנית? אתה מרגיש בריא יותר? כמה אתה שוקל? איך הבגדים יושבים עליך? אתה מרגיש סקסי יותר עכשיו אחרי שהורדת מעליך את כל השומן הזה? כשאתה הולך לים אתה הולך בלי חולצה או שעדיין אתה שם חולצה? כמה ביטחון אתה מרגיש בגוף שלך עכשיו אחרי 5 שנים שחיזקת את האמונות המחזקות האלו? איזה מין מודל חיקוי אתה למשפחה שלך או לחברים? איך אתה מדבר לעצמך כשאתה חי את האמונות המחזקות האלו למשך 5 שנים? עכשיו אני רוצה שתצעד 10 שנים אל העתיד, עשור שאתה חי עם האמונות המחזקות האלו. וואו, איך אתה מרגיש עכשיו? אתה מרגיש את העוצמה, עד כמה ביטחון שלך גבוה יותר, עד כמה האישיות שלך חזקה יותר. תסתכל רגע אל המראה ותראה איך אתה נראה עכשיו אחרי 10 שנים של חיזוק האמונות האלו. אתה מרגיש יותר חי, אתה שמח ומחוייך יותר, או שאתה עדיין עצוב וממורמר על החיים? אתה מרגיש צעיר או מבוגר יותר? אתה מרגיש יותר שמחה ותשוקה בכל בוקר שאתה קם? מה לגבי היחסים שלך? יש יותר תשוקה ואהבה ביחסים שלך עם בת או בן הזוג? עד כמה אתה משפיע על הסובבים אותך? או שאולי אתה כבר משפיע על כל העיר שלך או על המדינה שלך באופן חיובי? מה קרה לך כלכלית בגלל האמונות המחזקות האלו? האם אתה בעל עסק מצליח ומסגשג? האם אתה מנהל מאוד בכיר במקום העבודה שלך? איך אתה גופנית? אתה מרגיש בריא יותר? כמה אתה שוקל? איך אתה נראה? האם הצלחת לעלות במסת השריר שלך כמו שרצית? האם אתה חי בגוף האסתטי והחטוב שכל כך רצית וחלמת להיות? אתה מרגיש יותר או פחות סקסי? כשאתה הולך לים אתה הולך בלי חולצה או שאתה עדיין מסתתר מאחורי הבגדים? איך אנשים מגיבים אליך כשאתה מסתובב בחוץ? איך נשים מסתכלות עליך כשאתה מסתובב בים עם הגוף המטורף שבנית? כמה ביטחון אתה מרגיש בגוף שלך עכשיו אחרי 10 שנים שחיזקת את האמונות המחזקות האלו? איזה מין מודל חיקוי אתה למשפחה שלך או לחברים? איך אתה מדבר לעצמך כשאתה חי באמונות המחזקות האלו למשך 10 שנים? עכשיו,
לגרור את כל העוצמה, את כל הכוח של האמונות האלו למשך 20 שנים, שני עשורים. איפה אתה עכשיו אחרי 20 שנים שנתת לאמונות המחזקות האלו להוביל אותך בחיים? ומה שאני רוצה שתעשה זה שתסתכל רגע על שתי הגורלות שבחרת לעצמך, השלילי והחיובי, ושתחליט עכשיו איזה מבין שתי הגורלות האלו אתה בוחר שתתחייב לחיות. כן, אני יודע שהבחירה היא מאוד קשה, אבל תנסה בכל זאת. עכשיו, חזור חזרה אל ההווה ותתרגש מהגורל שעכשיו בחרת לעצמך, שיגרום לך להיות נרגש בכל יום שאתה קם בבוקר, רק מזה שאתה עכשיו מאמין בשתי אמונות החדשות האלו. תרגיש את כל העוצמה והאנרגיות שזה נותן לך להתחיל כל יום עם כל כך הרבה עוצמה ואנרגיות כשיש בך את האמונות המחזקות האלה. תרגיש את זה. כל הכבוד לך, עשית את זה. אני גאה בך מאוד על המחויבות שלך לתהליך, ואין לי ספק שתהליך הדיקנס יעזור לך בדיוק כמו שעזר לי. עכשיו נשאר דבר אחד לעשות, והוא... הגיע הזמן לפעול.